יעקב קאופמן לצידו משמאל, איזיקה שהיה עוצר הביטן לעיצוב ויוצר בפני עצמו, הבין את התהליכים של עיצוב מוצר מבפנים, והוא בעצם הזמין את קאופמן לחשוף את המחשבה שמאחורי תהליכי פיתוח מוצר, מסקיצות רעיוניות לבדיקות התכנות ועד למוצר סופי שיוצא לפס ייצור. ובתערוכה שהוצגו בה ניסיונות וסקיצות כאובייקטים בפני עצמם, בעצם היא עסקה בדרך ובריבוי של האפשרויות ולא במוצר הסופי, וזו הייתה הזדמנות להציג רישומים וניסיונות ומבחני תכנות ואבות טיפוס, וזה פתח קו מחשבתי לקאופמן וסוג של נתיב שבעצם מלווה את העשייה שלו מאז ועד היום. ואם אנחנו נתייחס רגע לבחירה האוצרותית של איזיקה לצאת מהשבלוניות של הצגת מוצרים מוגמרים ולחשוף תהליכים ואבות טיפוס, אז זו תערוכה שגם הובילה תפיסה רעיונית במחשבה על אופן ההצגה של עיצוב בישראל.